חגית אופרן, מפרויקט מעקב התנחלויות של שלום עכשיו. אני כבר יותר מ-10 שנים מסתובבת פה בשטחים, מנסה להכיר את כל הגבעות וההתנחלויות, כדי להביא את הנושא של הבנייה בהתנחלויות כל הזמן לסדר היום הציבורי, כדי שנוכל לשמור על הסיכוי שיהיה פה פתרון של שתי מדינות, סיכוי בעצם לשלום. ב-1967 ישראל כבשה את כל השטחים, ומאז עשתה הרבה מאוד מאמצים כדי להבטיח שנמשיך לשלוט בהם. בעיקר היא הקימה למעלה מ-200 התנחלויות, שמאכלסות היום 450 אלף ישראלים שחיים בשטחים הכבושים. למרות שהשטח הזה היה מאוד חשוב לישראל, היא מעולם לא סיפחה אותו והפכה אותו לחלק ממדינת ישראל. ולמה? כי בשטח הזה חיים מיליוני פלסטינים, בערים כמו חברון, שכם, רמאללה, יריחו. אם אנחנו מספחים את השטחים, אנחנו מספחים גם את כל הפלסטינים. ואם אנחנו מדינה דמוקרטית, אז גם לכולם מגיעה שוויון זכויות וזכות הצבעה. עכשיו, מכיוון שזה משהו שרוב היהודים בישראל ממש לא היו רוצים אותו, כי אנחנו הקמנו את מדינת ישראל כדי שהיא תהיה בית לעם היהודי, שבו אנחנו לא מיעוט תחת עם אחר, אז לא סיפחנו את השטחים, אבל המשכנו לשלוט בהם. כדי לפתור את המצב הזה, שבו אנחנו שולטים בעם אחר, אנחנו חייבים להגיע לפשרה ולהגיע לפתרון של שתי מדינות. שתהיה מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, כדי שלא נשלוט בהם מצד אחד, וכדי שתהיה לנו את מדינת העם היהודי כפי שאנחנו רוצים אותה. היום, עם כל הדיבורים על הסיפוח, ישראל בעצם רוצה לספח את השטח, כדי למנוע את הקמה של מדינה פלסטינית. וכדי להבין למה הסיפוח ימנע הקמה של מדינה פלסטינית, אני מזמינה אתכם לבוא לראות את זה איתי. אז אנחנו באל-עזריה, שהיא עיירה ממזרח לירושלים, יחד עם אבו דיס וסוואחרה, גרים פה בערך 40 אלף תושבים. אנחנו על דרך יריחו, שזה הכביש ההיסטורי שהוביל מירושלים ליריחו, ואם היינו באים לפה לפני איזה 15 שנה, יכולנו לנסוע בחופשיות לירושלים. אבל אז ישראל בנתה כאן את גדר ההפרדה, ובעצם הפרידה את אל-עזריה מהמרחב הטבעי שלה, של ירושלים. לפני בניית הגדר, רוב התושבים כאן בכלל היו תושבי ירושלים, בעלי תעודות זהות ישראליות, שפשוט עברו לגור מחוץ לתחום המוניציפלי מטעמי מצוקת דיור. מאז שישראל בנתה פה את החומה, בעצם כל התושבים כאן שבעצם היו נוסעים כל יום לעבוד בירושלים במרחק ממש קרוב, נאלצו למצוא לעצמם מרכז חיים חדש. בעצם זה שינה את האופי של כל המקום הזה. כי אם אנחנו מדברים על אפשרות שיהיה פה בכלל שלום עם מדינה פלסטינית או בלי מדינה פלסטינית, האינטרס שלנו הוא שלפלסטינים תהיה כלכלה נורמלית, שיהיה להם סיכוי לפתח את החיים שלהם כמו בני אדם. תוכנית הסיפוח מתעתדת לספח את מה שממזרח לאל-עזריה, בעצם לסגור אותה גם מהצד המזרחי, ואז בעצם לא יהיה לה לאן להתפתח בכלל. אם היינו באים לפה לפני 15 שנה, היינו יכולים להמשיך לנסוע. זה הכביש הראשי, זה דרך יריחו ההיסטורית. אנחנו נמצאים בשטח שמיועד לסיפוח, שהוא בעצם הלב של הגדה המערבית. מאחוריי שכונת עטור ממזרח ירושלים. מזרח ירושלים היא העיר הפלסטינית הכי גדולה. היא גם הלב ההיסטורי, הכלכלי, התרבותי, הגיאוגרפי, וכמובן הדתי והלאומי של הפלסטינים. והיא חלק ממטרופולין מרכזי של המדינה הפלסטינית העתידית, של מרמאללה, מזרח ירושלים, בית לחם. אם ישראל עכשיו תספח את האזור של כאן, שהוא בעצם ממזרח למזרח ירושלים, אנחנו בעצם חונקים את פוטנציאל הפיתוח האחרון שיש עבור המדינה הפלסטינית. אנחנו צריכים לחשוב במונחים של עוד 30 שנה, עוד 50 שנה, איפה הם יבנו, לאן הם יתפתחו, ככה לא יהיה שלום. יש כאלה שחושבים שבעזרת אקרובטיקה הנדסית אנחנו יכולים לספח את ההתנחלויות, נעשה כבישים, מנהרות,
שיפרידו בין האוכלוסייה הפלסטינית לאוכלוסייה הישראלית, וככה אפשר יהיה, במקום שתהיה למדינה הפלסטינית רצף טריטוריאלי, שיאפשר בנייה ופיתוח, יהיה להם רצף תחבורתי, הם יוכלו להגיע ממקום למקום. במקרה הזה, ישראל אפילו כבר התחילה לבנות מערכת כבישים כזאת, יוצא כאן הכביש מאל-עזריה בדרום, ועובר כאן מתחת למערך הכבישים הישראלי, אל מאחורי קיר, ויש לנו כביש עם קיר באמצע לתנועה הישראלית ולתנועה הפלסטינית. ובסופו של דבר, תוכנית הסיפוח מדברת על שתי מערכות כבישים נפרדות באותו אזור. ואז כאילו אפשר שתהיה מדינה פלסטינית. אבל האמת היא שאין דבר כזה מדינה בת קיימה שהיא תלויה בחוטים של כבישים, שאין אפשרות פיתוח, שלמשל באזור הזה, אל-עזריה ועטור ומזרח ירושלים, אין להם לאן להתפתח. השטח הזה הוא קריטי גם לבנייה ולפיתוח. אנחנו נוסעים עכשיו באזור שנקרא E1, בלשון East 1, שלישראל יש כאן תוכנית להקים, בעצם עוד התנחלות, להכפיל את מעלה אדומים, לבנות כאן אלפי יחידות דיור. והתוכנית הזאת נחשבה תמיד לקו אדום, שהעולם ממש ממש מתנגד לה, וגם בתוך ישראל יש התנגדות. ממשלת שרון ב-2005 החליטה להקים דווקא פה תחנת משטרה. אבל כדי להקים את התחנה הזאת, היא בנתה תשתיות לשכונה שלמה, כביש עם שלושה מסלולים, וזה בעצם הכנה כבר להכין את השכונה. אם ישראל מתכוונת לספח את השטח הזה של E1, אז זה אומר שבאמת לא יוכל להיות כאן שום פיתוח למדינה פלסטינית, או אפילו לכלכלה פלסטינית, גם אם לא מדינה. כי זה שטח מרכזי, זה כמו לעשות איזשהו בלב גוש דן, ליד רמת גן, פתאום תעשה מדינה אחרת. ולכן זה נחשב ממש קו אדום שיכול למנוע פתרון של שתי מדינות. לסיפוח יש השלכות מרחיקות לכת על חיי הפלסטינים בשטח. למשל, מאות אלפי דונמים מהשטח שמיועד לסיפוח הם אדמות פרטיות של פלסטינים. מה יהיה עליהם? הם יוכלו לגשת אליהם, הם יצטרכו היתר, ישראל תפקיע אותם, אולי תכריז עליהם כנכסי נפקדים? אלה שאלות מאוד משמעותיות שישנו את החיים של הרבה פלסטינים. או למשל, קהילה כמו חאן אל-אחמר, שאנחנו נמצאים פה לידה, שזו קהילה בדואית קטנה באזור C. כמוה יש עשרות, אולי מאות קהילות בשטח שמיועד לסיפוח, שלערכתנו יש בו בערך 100,000 פלסטינים. מה יהיה עליהם? הם עכשיו יהיו בתוך מדינת ישראל, השטח המסופח, הם יהפכו לאזרחים. נתניהו אמר שהוא לא מספח אף פלסטיני. אז מה יעשו איתם? ייתנו להם היתר מיוחד? או אולי פשוט יחליטו לגרש אותם? יכול להיות שזה לא יקרה ביום הראשון, אולי בתהליך ארוך של שנים, אבל בסופו של דבר, כאן הולכת להיות ישראל, וכאן פלסטינים שישראל לא מכירה בהם. אז עכשיו אנחנו נוסעים בכביש שמכונה כביש האפרטהייד. בגלל החומה הזאת והגדר שכאן לאורך הכביש, מעבר לחומה הזאת יש עוד כביש, שזה הכביש בשביל התנועה הפלסטינית. לסיפוח יש השלכות מרחיקות לכת על מדינת ישראל ועל העתיד שלנו. אני לא מדברת עכשיו על ההשלכות הכלכליות, על ההשלכות הביטחוניות, על ההשלכות של המעמד של ישראל בעולם של סיפוח כזה. יש השלכות גם לגבי ההתנחלויות. זה יהפוך את ההתנחלויות לדבר הרבה יותר קבוע, וההתנחלויות שהיום אולי הן קטנות, עלולות להיראות בסוף כמו מעלה אדומים שכאן מבוססות וגדולות. אבל לסיפוח יש עוד משמעות מאוד מאוד חשובה, וזה מבחינה משטרית. מדינת ישראל של היום, אנחנו יכולים לומר שהיא מדינה דמוקרטית, שמקיימת מעשה לא דמוקרטי של כיבוש ושליטה, שהוא בהגדרה הוא זמני. סיפוח יהפוך את הכיבוש לדבר קבוע. וגם אם זה יהיה חלקים קטנים מהגדה המערבית, המשמעות תהיה
שלא תוכל לקום כאן מדינה פלסטינית, ולתושבים הפלסטינים לא יהיה שוויון זכויות תחת השליטה שלנו. והמשמעות של זה, זה משטר אפרטהייד. מדינת ישראל של אחרי הסיפוח, מדינת העם היהודי שחלמנו עליה 2000 שנה, תהפוך למדינה שמדכא עם אחר, מדינת אפרטהייד. זה משנה את המהות של לחיות כאן, זה כבר לא תהיה מדינה דמוקרטית.